מעניין, זה קולח, מצחיק. יופי, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים כאן. אני יודעת, אני הרגשתי שצריך פה קצת לעלות את הרמה. ידעתי שתשחקי אותה. תודה. תודה, סמדר. תשמעי, אני רציתי לדבר איתך, אני אשמח להביא עכשיו משהו שהוא יותר, אני כאילו, את יודעת, יופי, משהו יותר מתאים לי. אני אשמח לשמוע. אז ככה, אז אם את עדיין לא רוצה לעשות את הכתבה הזו על ליאן, אני אשמח עכשיו לפתוח את כל הנושא הזה של נקודת הג'י אצל גברים. זה בתחת, את יודעת. אז כאילו לבדוק למה סטרייטים כל כך מאוימים לבדוק אותה, והאם זה מאיים על כדורגלנים שהם בעצם הארכי גברים. מבינה כאילו, ללכת לעשות רעיונות, כאילו זה יכול להיות ממש... מה את אומרת? אוקיי. אוקיי? תראי, אני לא בטוחה שזה יתאים לקהל שלנו, אבל יש לי נושא אחר שנראה לי שעניין אותך. אוקיי. הפיקאמברים של הכדורגלנים בירושלים. מסיר. כן, את יודעת לאן הם יוצאים לשתות, להתחיל עם בחורות? אחלה. זה... רק שזה קצת... גריאטרי במושגים של עיתונות, לא? כאילו, זה yesterday news, פיק אבא, זה די, זה פסה, זה נגמר, זה כאילו, את יודעת, זה לא עיתונות. לא. כן. כאילו, כבר דיברו על זה אלף פעם. אוקיי, אני מבינה את התשוקה שלך להיות חדשנית, זה אפילו מצחן בעיניי, אבל... את בירושלים. סבבה שאני בירושלים, אבל זה לא אומר שצריך לכוון כל כך נמוך, תודה. תודה, דנה, אבל כן, אבל עיתונאי, אני חושבת, צריך לדעת למי הוא פונה, מי הקהל יעד שלו. זאת אומרת, לעשות פילוח שוק. מנתי אותך. כן, הקהל הירושלמי, בטח שאוהדי הכדורגל, פיק הברים, זה עכשיו. אל תהיה כל כך בטוחה, סמדר. את כתבה מצוינת. אני בטוחה שתמצאי זווית מעניינת גם על הפיק הברים. אוקיי. זה יהיה אוסול. אוסול? אני נראית מהמם. וואי וואי, פוגשת לי הבטן. די ריטה, זה קטן עלייך. ואם הם לא יקחו אותי? למה שלא יקחו אותך? לא יודעת, כי אולי יהיו שם בנות יותר טובות ממני. לא יכול להיות, אין דבר כזה. ממש אובייקטיבי. וואי, אני לא יודעת מה אני אעשה אם הם לא יקחו אותי התפקיד הזה של המבחנת פסיכוטכנית. אני אהיה איזה פקידה או משהו, אני... איזה בסה, הצבא הזה, איזה בסה. הלאה. רנה, בסה. אולי תתנדב. תורמה, טייס? לא, לא בתור טייס, אבל... אולי משהו בגלי צהל, אולי תהיה עורך מוזיקלי. תארי את הדיים הטון הזה. איזה? של הרחמים. מה רחמים? מה רחמים? אני מקנה בך, מה עדיף? להיות איזה פקידה, לשרוף איזה שנתיים בתור פקידה? טוב, די, די, תעשי את הבחינות האלה ויהיה בסדר ואתה עברי אותם, די. ביי. תספרי לי אחרי זה איך היה. בהצלחה. פה נשים את הקורסה החדשה, פה נשים את הספה, את הקורסה הטלוויזיה, ופה נשים את הטלוויזיה. איזה הריש, סליחה. זאת המיטה שלנו. וואי, היא נראית ממש נוחה, המיטה שלנו. אולי נחנוך אותה? היא בלי מצעים. זה שער על השטיח החדש מסיני.
רגע, תומי, יעל צריכה להגיע. מה, עכשיו? כן, היא עוזרת לנו לצוות הדירה. למה אנחנו צריכים עזרה? את האמת, היא צריכה, אני נבחרת לבצלאל חודש הבא והיא חייבת לי כבודות. טוב, אז שיודעת איפה תסיימים בינתיים. רגע, נו, די, תומי, פעם אחרת. די, תומי. תכיר את הבית החדש שלך. שלום. אתה רואה, אמא ואבא חמודים כבר עובדים על לעשות לך אח קטן. בואי ממי, אני אעשה לך טוסט, זה ילך לך מעולה עם הכרוב אדום. חדשות, תגביר, תגביר. תגביר, אמא, מי לא תגביר. תוכנה נוספת להייטק הישראלי, תוכנת מחשב פרי פיתוח ישראלי, נמכרה לחברה אמריקנית ב2 מיליארד דולר. נציגי החברות צפויים להיפגש בקרוב. בואי, הם שחקים אותה בהייטק, אה? תגידי, כמה אפסים זה מיליארד? 3 אחרי מיליון. בואי, זה יותר שווה מכדורגל זה, אה? לגמרי. ועוד בענייני כספים, המיליונר ג'וסף אוגניסיאן נחת אתמול בארץ, הוא סירב לענות לשאלות הכתבים אם לבואו יש קשר לעסקת הגז. חזית מיד אחרי שמחים וחסות. זה כן חוזר, אתה רואה שהוא כן חוזר? אמרתי לך. אולי זה סתם גז. לא, זה לא גז, זה סף אדידה. איפה הוא יכול לדעת שהוא קם? הוא יודע. אוגניסיאן יודע דברים, תאמין לי. מה נעשה אם הוא יתחיל לחפש אותנו עכשיו? חלה מביא? בואי רק. אפשר להביא פה בגניבות, תרופות. כן, מה עכשיו? האמת, הייתי עכשיו בחנות תאורה, ראיתי שם יש איזה שנדלירים כזה עם זכוכיות אדומות, אפשר לשים אחד שם ואחד פה. יום מגניב, נכון, מעולה. כן, יצא לנוח למורדל. אהלן. טוב, לא חייבים אם אתם לא רוצים. לא, בסדר, אני אומר... תשומה שאתם רוצות. קיצור, חשבתי, אני יכולה לתנות גם בד, לרפא את כמה קורסאות שמצאתי, מה זה מגניבה? אתה יודעת גם לרפא? כן, אני אלמד אותך. ואה, תראי, פה אפשר לשים כזאת מראה מוערכת לרוחב, כזה הומאז' מטורף לאייטיז. כן, אבל פה תומי רצה את הטלוויזיה, אז אולי אפשר לשים את המראה. אפשר, אבל זה רק, את יודעת, זה מה שאתם מוספים את הטלוויזיה למרכז הבית. מה הבעיה עם זה? חוץ מזה שזה משדר לעולם שהתרבות הזולה היא מרכז חייך? אני בא לשדר את זה לעולם. זה גם לא כך אסתטי. אני חושב שזה אסתטי. כן, זה לא באמת כל כך אסתטי. טוב, באמת לא חשבתי אחרת. מה, יש לך איזה בעיה עם חוש אסתטי שלי או משהו כזה עכשיו? אני לא, מה פתאום. משובח החוש האסתטי שלך קלאסי, בגלל השרשרת שקנית לסי. מטוב טעם. גייצ'וק, מתוק, שתי טיפות מים אבא שלו. גם את נראית לא רע, עשית משהו? אתה יודע, זה אימהות, איציק, זה מאוד טוב לאור הפנים. אני בחיים לא הייתי חושב עלייך כי הטיפוס האימהי. מה, למה לא? מה, להיות סוכן שחקני זה לא כמו להיות אימא? מה שמביא אותי לדבר איתך על הנושא שרציתי לדבר, זיווה? מה? אני רוצה להיכנס איתך שותף.